שיחה ביני לביני איך לעשות את חלק א' החדשות. איך אני אצליח למצוא חדשה אחת, אולי שתיים, אולי שלוש שלא יהיו שליליות, כי הכל כל כך שלילי, וכשהכל כל כך שלילי אני תוהה האם החולצה השחורה שלי הזמינה את זה, או שמא ה-thumbnails שאני עושה, שהחלפתי להם את הצבעים כבר לכחול כי אדום החריב את השוק. אז כן, עוד יום קשה בשווקים, מסתיים היום ב-16 ליוני, יום שבו כל המדדים החליטו... להתפרק, והפעם אני מאשים את האירופאים. זה הם אשימים. עוד מעט נראה מי אשם בהתפרקות הנוכחית. כמה התפרקנו, למה התפרקנו. קצת, אנחנו לא נעשה פוליטיקה, אתם יודעים, אני לא, לא מזוהה עם אף צד פוליטי בארצות הברית, גם לא הצבעתי, אין לי... אפשרות, אבל נגיד, חייבים לדבר על זה, נו, חייבים לדבר. אז קיצור חדשות, חלק א', חלק ב', ב העליתי כבר אתמול בלילה, האמת למי שהיה בלייב סיום ראה את זה, ואני מזמין אתכם לראות את חלק ב', לא פחות חשוב מחלק א', חדשות, אני יודע שכולם אוהבים חדשות, אנחנו מדינה שצורכים חדשות לברית, תראו את חלק ב', כי אם נסמן וי על ארבעת הדברים שם, נדע שיש תחתית, ויכול שכבר סימנו חלק, חלק. אז חדשות, חלק א', ננסה למצוא גם כמה טובות, לא רק שליליות, כי באמת הכל מג קדימה, מתחילים. טוב, אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם וברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, שהאמת, מיכל כתבה לי באחת התגובות, היא אמרה לי, תקשיב, היו לך הרבה יותר סאבסקרייברס אם השוק היה ירוק. אמרתי <חלתי> לה, מה אני אעשה? אני לא שולט בשוק. אז כן, אם הגעתם לפה, אתם כנראה יודעים שאני לא יועץ פיננסי, אני רק דמות ביוטיוב, וכנראה... אתם כבר מכירים את הערוץ, אבל אם לא, וחשקה נפשכם ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, זה ממש יעזור, זה יקדם את הערוץ וזה גם ילמד את האלגוריתם של יוטיוב. וואי, כמה זמן לא אמרתי את זה. זה ילמד את האלגוריתם של יוטיוב שיש פה משהו מעניין שאתם מעוניינים לצרוך. יש פה מעל 700 וידאויים שונים, יש פה פלייליסט שלם שמלמד על שוק ההון, מסביר, כדי שיהיה הרבה יותר קל להבין מושגים, אפילו את המושגים ואת הבדיחות כשצוחקים איתי בלייב על מולן או דברים אחרים, אז אתם בואו נסכם את היום, כי על הדיסקורד שלנו כבר שמעתם, ועל זה שיש לנו פה מלא דברים ובוטים וזה, אתם כבר מכירים כנראה, ואם לא, אז יש לינק בתיאור, אתם מוזמנים להסתכל. ככה, כן, ככה נראה היום, ה-SNP ירד ב-3.31 אתם יודעים מה, לפני. בואו נראה מה... בואו נעבור. SNP ירד 33 נאזק ירד ב-4 דאו ג'ונס ירד ב-2.34, ראסל 4.6, בקיצור, הכל התפרק לחלוטין. הוויקס, בשלב מסוים אני אגיד לכם מה היה ה-C, 34.82, עכשיו הוא 32.94, כך הוא סגר ביטקוין, 20,740, אתריום, 1,100, בשלב מסוים אפילו הילה שלחה לי תמונה 1-1-1-1, אתם יודעים מה? אולי אני אראה אותה עוד מעט, את התמונה. דלק, 114, נתגז, 7-1, בקיצור, 7,3, סליחה. בקיצור, היה יום באמת, אתם רוצים לדעת כמה גרוע? ככה גרוע. ככה, באמת, גרוע. אם אני מעיף את כל האדומים, כל מי שלא עשה כלום היום, ואני נשאר רק עם הירוקים, אלא הירוקים, בואו קצת נתנחם. NEM עולה ב-3.24%, האבווי עולה ב-0.77%, CME עולה, וולמרט עולה, CHD, ג'יס ופרוקטורן גמבל, כי אנשים צריכים לפקוד, ג'יס זה, זה אחת uh, אחד הגנרלים, אחד ממניות הגנרלים, ופרוקטורן גמבל, כי כולם צריכים מוצרי תמרוקים כדי uh, לנקות את הדמעות בעקבות המרחץ דמים שקרה בשוק. אז כן, בשוק באופן כללי כולו ית... בחר ללבוש את צבע האדום, ומי אשם? הם, השוויצרים. אי אפשר להיות ניטרלים כל הזמן. וביום שהם החליטו לא להיות ניטרלים, ביום שהם החליטו להעלות פעם ראשונה ריבית מאז 2007, להעלות בחצי אחוז, שידרו לכל העולם מצוקה. באותה שנייה הבנקאים השוויצרים לא ידעו מה לעשות. אמרו, אוי, אוי אוי, מעלים ריבית, מה אנחנו עושים? בואו נמכור מלא מלא טכנולוגיות. חמש בבוקר... פירקו את השוק כבר בפרימרקט, פירקו את השוק, ווליום אדיר של מכירות כבר בחמש בבוקר, מה שהוביל למרג'ינים, הוביל לסטאפלוסים, ואתם כבר מכירים את איך זה הסתיים. אליהם מצטרף הבנק האנגלי במבטא אנגלי מסורתי, גם הם אלו ריבית, והם שני הבנקים האלה מקדימים את ה-ECB, את הבנק האירופאי המרכזי, שכנראה גם הוא יעלה את הריבית, קריסטין לגארד הנגידה, מה שאני מניח שיגרום גם לנגיד בנק ישראל להעלות הריבית, והכל... כל המשכנתאות, כל ההלוואות, כל הדברים האלה יהיו יקרים יותר. מי שעוקב אחרי הערוץ בשבועות האחרונים יודע שכבר התכוננו לזה, הכנו לזה, אמרנו לכל מי שמתכוון לעשות עסקאות נדל"ן, חכו שנייה. זה לא בדיוק התקופה. דרך אגב, את, מצב השוק כל הזמן מתעדכן. אם אתם תרצו לקבל סקירה מעודכנת ב-22 לשביעי, אני אהיה איתכם, באותו מקום, באותה, באותו טיימזון, בישראל, באולם סמולרש, באוניברסיטת תל אביב. 9 ב, 9 ב פה, בקהילה, כמובן, אפשר... יום שישי, תשע, תשע בבוקר. אתם מוז הרפתקאות אחרות. ה-earlybird נגמר ביום שני, חבל, למה לשלם יותר? כאילו, just saying. בעיקר כש... אדובי פרסמה תוצאות, עקפה את הרבניו, עקפה את ההכנסות, עקפה את ה-earnings per share, שמילים אחרות עקפה גם את הרווחיות, וכל מי שצפה בסרטון לפני 18 שעות, ברגע שאני מקליט את זה, שנקרא חלק ב' בהרחבה זה הסיכון הגדול ביותר לשוק ולריאלי. זה מה שאדובי עשתה, אדובי הורידה את התחזית רווחיות שלה לרבעון הבא, ונחתכה ב-5.5-6% בסיום המסחר, כי מה לעשות, השוק לא אוהב לשמוע עוד תחזיות. ואני לא יודע אם אתם מחזיקים באדובי או לא, אבל אני אספר לכם שלאדובי יש נטייה די ברורה, שש מתוך שבע פעמים האחרונות שאחרי שהיא מדווחת תוצאות היא קורסת, אחרי דיווח התוצאות, אז היא מוכיחה שגם הפעם היא עושה את אותו דבר. זאת אדובי, ככה היא דיווחה תוצאות, בואו נמשיך לחדשות. רדפין, מה זה רדפין? מתווכים מוכרי בתים יפים, חדשים, תראו זה יופי, בית, uh, one family עם uh, two car garage, או מוכרים, מוכרים קונדו עם בריכה ואפילו מקפצה כזו, ועם ילדים, כאילו ממש חברת תיווך לכל דבר ועניין. היא מודיעה את הדבר הבא, שימו לב. Rising mortgage rates and fed action to combat inflation will further stretch home buyers budget and encourage more home uh, owners to stay put. במילים אחרות, קונים, נרגעים, לא מוכנים. מוכרים אומרים חכו חכו, זה לא מוכרים פוט, אלא נשארים פוט, זה במקום דרוך. במילים אחרות, הנדלן מתחיל להתקרר. אם לא ראיתם את הווידאו של לפני כמה שעות, תלכו תראו אותו אחרי הסרטון הזה, תבינו למה זה חשוב, למה זה בשורה בעייתית אם אתה נדלניסט, טובה אם אתה משקיע בשוק ההון. כי אולי V1 אפשר לסמן. ממשיכים. פריים דיי, אם יש מישהו שיש לו כסף אחרי כל ההפסדים בבורסה, אז יש פריים דיי, ב-12 ו-13 ליולי. פריים דיי הוא יום מאוד מרכזי שבו אמזון בדרך כלל מנסה להביא כמה מיליארדי דולרים בהכנסות, כתוב פה איפשהו, איזה מספר פסיכי כזה של הכנסות. צריך לומר שאמזון מגיעה לפריים דיי הזה עם מניה באמת במצב נוראי, בואו נשים פה את אמזון, AMZN, אמזון. Uh, רגע נסדר את זה שיהיה קצת יותר גדול, אז אמזון מגיעה אחרי שהמניה שלה ירדה, 44% מהפיק, חצי מהשווי של אמזון נחתך, פשוט מרחץ דמים כללי בשוק, uh, וכן, כן, אמזון. אז uh, אם uh, אתם רוצים לקנות דברים באמזון, פשוט חכו לפריים די, יהיו מלא סיילים, יש מלא אינבנטורי, יש מלא מלאים, מלא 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 מלאים, מלא. המחירים יהיו נמוכים, המחירים נמוכים אומר שאנחנו מגבלים מבצעים כצרכנים וגם כקוני מניות, כי אם ירדה ב-50%, זה אומר שיש מבצע. ממשיכים, המבצע שלו מפסיק לפרגן, הפעם בחברות התעופה. אז חברות התעופה נהנות מעליית המחירים, מי אם לא אני יודע שהזמנתי כרטיס לישראל, אפרופו הכנס. אבל uh, כמוני, כמו אחרים, אומרים, חבר'ה, במחיר הזה אני לא טס יותר, תשכחו מזה. ולכן האנליסטים וגם uh, המשקיעים אומרים, רגע, רגע, עם המצב הזה אין סיכוי שהחברות התעופה ימשיכו לצמוח. ולכן הם חותכים את כל התחזיות, וחברות התעופה היו עברו יום מאוד לא פשוט בשווקים. פה אתם רואים כרגע את ה-Afterhouse, uh, אבל בגדול הם ירדו בין 5% ל-7% כל חברות התעופה, כי אומרים מיתון, אנשים מטוסו פחות מחירים, יקרים מדי. כל הדברים האלה, downwards לחברות התעופה. אמרתי מלא שלילי, נכון? אמרתי יש מלא שלילי, אבל אני אמצא חיובי, אל תדאגו. רוסיה, אז אתם יודעים מה? יש פה אידיאל על הרוסיה, אבל אני... על, על הרוסיה. אני אבל רוצה לדבר על הרוסיה אוקראינה בזווית אחרת. בואו נריץ את זה בגוגל, כי לדעתי לא פתחת את זה, רוסיה, יוקריין, וור, בואו נראה, וור ונעשה ויזיט, כי יש מצב שוויזיט זה המילה שחיפשתי. למה? בגלל זה. היום היה ביקור מאובטח וכולי, של אה, אה, נשיאי צרפת, גרמניה, ו... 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 מי השלישי? איטליה נראה לי? הנה מקרון בין ה... הק... רגע, בואו נעיף את השטות הזאת, רק שנייה. אוקיי, okay, The leaders of France, Germany and Italy, כן, צרפת, גרמניה ואיטליה באו לאוקראינה לראות את ההריסות, לתמוך בזלינסקי וכולי, ומאחורי הקלעים יש האומרים שיש דיבורים מאוד מתקדמים על הפסקת האש, או הפסקת הלחימה, או הפסקות התקיפה, או כל דבר אחר. אני לא יודע להגיד אם זה נכון או לא, אני לא יודע להגיד אם מתקדמים או לא, אני כן יודע להגיד שהתמונות שמגיעות, שמגיעות מאוקראינה על הזוועות שם הן באמת דרמטיות, הן משפיעות על כל השוק, אבל uh, מי יודע, אולי יצליחו להביא איכשהו רגיעה לשם, ואז אנחנו נראה הרבה דברים משתפרים, ביניהם אולי את הנאצ'ורל גז שרוסיה פשוט סוגרת את הברז ואומרת לאירופאים, מה אתם משחקים איתנו, אנחנו ניקח לכם את כל הגז. אז uh, כן, זה משפיע על השוק, זה העלה את מכרנת גז היום בצורה משמעותית. אילון מאסק היום, שזה לא שמעתי בחיים, אני מודה, ויצא לי לה, להשתתף בהרבה, מה שנקרא, due diligence uh, מפגש, בחיים לא שמעתי על due diligence. שזה השלב שעושים בדיקת נאותות החברה לפני אה, מח, מחיר, אה, רכישה ומיזוג. בחיים לא שמעתי על מנכ״ל שעומד לרכוש, על מישהו שעומד לרכוש חברה שעושה אול hands עם העובדים. אני מודה, בחיים לא שמעתי, אבל אילון מאסק הוא לא בן אדם רגיל, הוא עושה הכל בשיטה שלו. וכדי להרגיע כנראה את הרוחות בטוויטר, הוא נפגש עם העובדים ונתן להם לשאול, אותם, לשאול אותו כל מיני שאלות. בגדול, שאלות... בסיסיות כמו האם אתה הולך לפטר אותנו או לא, שאלות שכל עובד שואל מישהו שהולך לקנות את החברה ואילון מאסק כמו אילון מאסק אומר, אומר מי ישאל את השאלה? You're fired. זה דונלד טראמפ אומר, אילון מאסק לא אומר את זה ככה אילון מאסק אומר תראו, צריך לעשות שינויים בחברה, צריך למקד את החברה בנושא המוצר ועונה בצורה פתוחה שכן יהיו פיטורים הוא אומר שצריך כמובן להגדיל את כמות המשתמשים והרבה מאוד דברים בקיצור שאלה שנשאלה, האם אתה רוצה להיות המנכ״ל שלנו? אני לא בטוח שהיא נשאלה בכיוון החיובי או בכיוון השלילי, האם אתה רוצה להיות מנכ״ל שלנו, אני רוצה שאתה תהיה מנכ״ל, או האם אתה הולך להיות מנכ״ל שלנו, אני לא סובל אותך, אחד מהשניים. והוא אמר, תשמעו, האמת, אני ממנכ"ל את טזלה, ממנכ"ל את בורינג, שזה חברת הקריאת מנהרות, וממנכ"ל את ספייסקס, לא, טוויטר לא עשה לי את זה, אבל אם תעצבנו אותי, אני אהיה גם מנכ״ל שלכם. זו התוספת שלי בקיצור, בגישה, נו, מה, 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 כל מה שהוא שידר זה, הוא רוצה לקנות את טוויטר, נקודה. זה מה שהוא שידר. ממשיכים הלאה. טוב, אני לא, לא רוצה לעשות את זה פוליטי, אבל אני רגע אתן את זה בלי הפוליטיקה. כבר אמרתי את זה בווידאויים הקודמים ובלייבים. לי לא ברור עדיין, אני אומר כמשקיע, כמישהו שלא הצביע, אז אין לו, לצורך העניין, הדעה הפוליטית שלו לא רלוונטית. איך ביידן והאריס, האריס זה הסגנית של ביידן, בכלל רואים את עצמם, מישהו מהדמוקרטים, אחרי השנה באמת זוועתית הזאת, מצליח לקבל איזשהם קולות לבחירות. עכשיו תזכרו, זה בחירות אמצע, זאת אומרת זה אמיתי קורה. איך זה יקרה האירוע הזה? כשאנשים הפסידו בין 20% ל-30% עזבו... או אותנו. הפנסיות של המצביעים שלהם, של האיגודים המקצועיים, של השוטרים, של זה, הרי הם מושקעים בבורסה. אין כזה דבר לא להיות מושקעים בבורסה. גם אם הם מושקעים באג"חים זה ירד -10, מעל עשרה אחוז. זאת אומרת, כולם הפסידו כסף השנה. איך בדיוק האירוע הזה קורה? ואני חושב שזה אירוע שככל שנתקרב לבחירות האמצע, אה, נראה הרבה מאוד שינויים בשוק, כי זה פשוט לא הגיוני. או שנראה חוקים שעוברים, או שנראה הזרמת כספים, או ש... משהו יקרה. וזה הולך לקרות ביום שישי, האמת, חיכיתי בוא נדבר על זה עכשיו. 3.2 טריליון דולר, טריליון, טריליון, זה מיליון, מיליארד, טריליון דולר, הולכות לפקוע ביום שישי הקרוב. מרבית הטריליון הזה יושב בכלל על ג'יי פי מורגן, שעשה שורט אדיר על השוק. אם אתם ממש רוצים לדעת את ג'יי פי מורגן, מה הוא עשה על השוק, אז ג'יי פי מורגן בגדול קנה אה, קולים ופוטים. כדי לגדר את התיקים ואת הכספים שלו, כשאם אנחנו מסתכלים על הפוטים, שזה הדבר שהכי מטריד כרגע, הוא עושה שורט על השוק לפי מחיר שלושת אלפים, ל-SNP לפי שלושת אלפים את המספר 3,620, ואני אשים לנו את ה sp SPX, 3,600, אלפים שש גס וואט לאן זה הגיע היום? במקרה, אתם יודעים, אני לא, אני מת על מקריות, אני מודה. היום ה sp בשלב מסוים עם ווליום של קפיצ'וליישן נחמד מאוד, הגיע ל אלפים. 639. במקרה, במקרה. אז כן, ג'יי פי מורגן עושה שורט על השוק, לא סתם ג'יימי דיימון מפחיד את כל העולם ואחותו, לא סתם הם משדרים 3,400, האופציות האלה יגולגלו למחיר נמוך יותר, מה שאומר שיש לנו עדיין דאונסייד פרשר, עדיין לחץ. שמונה בעיקר על ידי ג'יי פי מורגן, כמובן עוד הרבה גופים אחרים, אבל כמות הכסף המסיבית ביותר נמצאת על ג'יי פי מורגן, וסך הכל 3.2 טריליון דולר שביום שישי ישתחררו מהשוק, יהפכו את יום שישי הקרוב למאוד מאוד מאוד תנודתי ווולטילי, יתחיל ירוק, יסתיים אדום, יתחיל אדום, יסתיים ירוק, יהיה ירוק לכל אורך, יהיה אדום לכל אורך, ואני בטוח שבאחת מהאופציות האלה אני אקלע. ממשיכים. זוכרים פוליטיקה? אז מאז שביידן נבחר, הבורסה ירדה ב 4 גונס ירד ב-4%. אתם יודעים מה זה? דאו גונס ירד ב-4%, המדד התעשייתי, העובדים, כמו שאמרו פעם, העובדים. זה המדד הזה. זה This would be the worst return under a democratic president since woodrow Wilson more than 100 years ago. כי זה לא ריטרן, זה הפסד. מאז שביידן נבחר, הדאו גונס המדד התעשייתי ירד ב-4%, שזה הכי גרוע במאה השנה האחרונות. ושוב, זה לא פוליטי מה שאני אומר, זה עובדתי. איך הוא ייבחר? עכשיו למה אני אומר את זה? כי הוא, יש לו את כל הכלים עכשיו לשנות את המצב, הוא יכול להזריק שוב כספים, שוב לעשות את הבועה, כל הדברים שאתם מכירים. לכן אני מציין את זה. כי אנחנו, כל מי שחושב שזהו הכל קורס, נכון, הכל יכול לקרוס. רק זה אומר שלדמוקרטים יש בעיה מאוד קשה שלא ברור לי איך הם השתחררו ממנה, ולכן אנחנו גם נסתכל על המספר הזה של ריין דיטריך מ-LPL uh, פינל של uh, member סיפס uh, וכו'. שאומר, שימו לב, 2022, כרגע ה-SNP uh, 23.1% מתחילת השנה. מה שיעשה אותו, השנה הרביעית הגרועה ביותר מש, מאז 1950. רק 1974, תודה רבה שנת הולדתי, 2002 ו-2008, היו גרועות יותר. טוב לדעת שבשנה שנולדתי גרועה כמו השנה הזו, זה מנחם אותי. ואחרון אחרון חביב, זה אותם נשיאים שדיברנו עליהם. אז מה צפוי לנו ביום שישי? בואו נעשה את זה ככה. בואו נעלה, אתם יודעים מה, בואו נעלה את המדדים, לא נעשה את זה ככה. אז קודם כל יש את הפקיעה, דיברנו עליה. הפקיעה תייצר המון וולטיליות. הוויקס הוא מודד את הוולטיליות, הוא מודד את הספרדים. הוויקס, כמו שאתם רואים, ירד וירד, ועכשיו הוא עולה. הקווים שלי לא בדיוק במקום, כי אני משרטט אותם לפני שהם קורים, אבל אתם יכולים לראות שהוא ירד לממוצע 20, נשק לממוצע 20 ועלה כלפי מעלה, היום לא הצליח. וזה אחד הדברים, אחת הדילמות הכי גדולות שיש כרגע לוויק אני אעשה ככה, הנה, אוקיי. זה מדד הוויקס, זה מדד הוולטיליות. מה הבעיה שאני רואה כרגע? ש שמטרידה אותי, אמיתית מטרידה אותי. הבורסה, הלוא היא השוק, מייצרת lower lows. lower lows, במילים אחרות, שפלים יורדים. נכון? כולנו רואים את זה, בואו נשים את זה אפילו בתצוגה כזו, בואו נעלים את כל הציורים. נכון? אנחנו עושים שפלים יורדים. שפלים יורדים הוא מצב שבו ה... הבורסה ככל שהיא צוללת יותר, התנודתיות צריכה לעלות, הוויקס צריך לעלות, כי כל ירידה כזו חדה, ירידה שאמורה להשפיע בצורה משמעותית על הוויקס, על הוולטיליות. וכן, אני יודע, מודדים, לא מודדים אותה בצורה כזו, כל מי שרוצה לכתוב לי בתגובה מי חב על הוויקס ומדידה את הספרדים וזה, אני יודע, אני מפשט את זה. הוויקס היה אמור להגיע כבר לשיאים עולים, כמו שהוא עשה פה. משום מה, החל מהשביעי למרץ, הוא לא עושה שיאים עולים. יש האומרים שחלק מזה קשור... ג'יי פי מורגן, שבעצם דואגים שהוולטיליות תהיה נמוכה. כי אחרת יש להם תופעה בעייתית באופציות, שוב, לא יסבך אותכם, משהו שנקרא IV קראש. לא יסבך. אבל זה חייב לקרות. האירוע של הוויקס עושה, שיאים עולים חייב לקרות. אני מזכיר לכם הוויקס הפוך בתנועה שלו למדדים. מדדים יורדים, הוויקס עולה. זה שהוא לא עולה, זה שהוא לא עושה שיאים, על אף שהמדדים עושים lower lows, זו בעיה, זה אומר שיש. אה, אה, נקרא לזה ניתוק לא הגיוני בהתנהגות. הניתוק הלא הגיוני הזה בהתנהגות מצביע שיש פה מניפולציה שצריכה להיפתר. עכשיו לפעמים מניפולציה היא מניפולציה טכנית. צריך להיפתר. וזה ייפתר. אז בין אם יום שישי יהיה אדום או ירוק, אני כן יודע להגיד שאיך שיתנהג השבוע הזה, יש סיכוי די סביר שביום שני לא יהיה מסחר, זה סיכוי די סביר. אבל ביום שלישי, כשייפתח המסחר, אנחנו נראה דווקא פתיחה מעניינת לכיוון הירוק. שוב, הכל תלוי אם ביום... סוף שבוע ארוך יהיה בלאגן, אני לא יודע לצפות. אז אה, אני לא חושב שיצאנו מהתחתית. מי שראה את הסרטון אה, שהעליתי אתמול בלילה, ואם לא, אז תראו אותו אחרי הסרטון הזה. אני לא חושב שיצאנו מהתחתית. אני לא חושב שגם מצאנו תחתית עדיין. אני חושב שגם אם מצאנו, נבדוק אותה שוב. אני כן חושב שככל שיותר סקטורים ישתתפו ויצטרפו ל... נקרא לזה לנפילות, כך ייטב. וצריך לומר, ה-XLE, סקטור ה... אתם יודעים מה, נעלה אותו, כי לא העליתי אותו, סקטור האנרגיה הצטרף היום לנפילות, שזה טוב, כי זה אומר שסקטור האנרגיה, גם הוא איתנו בבלאגן, בואו נשים את ה-US sectors, נגדיל את הזום, שימו לב, בחמישה ימים האחרונים, ה-XLE כבר ירד עשרה אחוז. הנה. ובעשרה ימים האחרונים הוא הסקטור שתפקד הכי גרוע. ה-XLE! אהובנו מהאנרגיה. אז הצטרפותו למרחץ הדמים מעודדת, לפחות את מי שלא מחזיק ה את -E, דלק קבוצה אני לא בטוח שזה אותו דבר. זה מעודד, כי זה אומר שהוא הצטרף לחגיגה או לנפילות, הוא עדיין רחוק, אבל זה מעודד. אז מה נגיד, ימים מורכבים. ימים אדומים, ימים אה, מעניינים. אם אתם מחפשים נחמה בימים האלה, אני באמת באמת מזמין אתכם להצטרף ללייבים שלנו. כן, זה בשעות מעצבנות כאלה. אחד זה באמצע עבודה, בכל זאת אנחנו חוטבי עצים, צריך לעבוד קשה. ואחד מהם זה בלילה, אבל תצטרפו, כי אנחנו שם מנהלים שיח מאוד מרתק ומעניין. וכן, גם מקלילים קצת את המצב, כי אמנם התיקים שלנו אדומים, אבל תזכרו ששוק ההון, היסטורית, לאורך שנים, עולה. עכשיו, אם ההיסטוריה תשתנה ופתאום הוא יגיע to the, to the ground, אני לא יודע, אבל היסטורית על ציר זמן של שנים הוא עולה. וכן, אנחנו עכשיו בתקופה מאוד מאוד מורכבת. אינפלציה, מיתון, הרבה מאוד מילים שזורקים לנו באוויר, יש וידאוים על זה, יש סרטונים, אתם מוזמנים לצפות בהם. אז אם נהניתם מה שראיתם, אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק. תש... כמובן, למה אני אומר תשתפו כל פעם? כי יש מלא אנשים שלא מכירים את הערוץ, וחבל, הם שואלים שאלות שאתם אומרים לעצמם בעונה, אבל ראינו את זה בסרטון אתמ בגלל זה שווה לשתף בקבוצות וואטסאפ, איפה שאתם רוצים. יש קבוצות שכמובן ישר יגידו לכם, תורידו, תורידו, כי זה הורס למוטי את הקבוצה. אבל עדיין, אתם מוזמנים. ויש לייב, פתיחה בשישי, אתם מוזמנים גם אליו. וזה עד הווידאו הבא, עד הכנס הבא, עד הלייב הבא. יאללה, ביי.